היי, שלום לכולם, כאן עמית אופיר, ואני נמצא כרגע ביריד הספרים בגרמניה. הפעם אני רוצה לצלם לכם סרטון קצר ולהסביר לכם למה אני חושב שירידי ספרים ובכלל ירידים בינלאומיים בעולם זה דבר שיכול להזניק אתכם קדימה בעסק שלכם, לעזור לכם לפרוץ דרך בתחום שבו אתם עוסקים ולעשות את זה בצורה מואצת, ביחד עם זה שזה יכול להוביל אתכם למקום שהוא במקום הגבוה ביותר שתוכלו להגיע אליו בקריירה שלכם. אז היריד הספרים הספציפי הזה הוא יריד שנערך כל שנה בגרמניה, הוא נחשב ליריד הספרים הגדול ביותר בעולם. מגיעים לכאן קרוב ל-300 אלף איש במהלך 5 ימים, ולמעשה כל ההוצאות לאור, הגופים המסחריים שקשורים לתחום הספרים, מרוכזים בתקופה הזאת בחמישה ימים במאות ואלפי דוכנים וביטנים, ופשוט מציעים את כל המוצרים הטובים ביותר שלהם, מציעים את כל המותגים שלהם. יש כאן אין סוף אפשרויות ואטרקציות, החל מהרצאות של הסופרים המוכרים ביותר בעולם, גופי הפצה הגדולים ביותר, הוצאות לאור הגדולות ביותר. כמובן שגם מגיעים לכאן אנשים שהם סופרים עצמאים, מגיעים לכאן גם גופים שהם פחות גדולים. זאת הזדמנות באמת לכל הגופים הרלוונטיים להגיע למקום אחד ופשוט להיפגש עם כל מי שרלוונטי בתחום שלכם. כל ההזדמנויות העסקיות נסגרות ונחתמות כאן. המשמעות היא שאם אתם לא נמצאים כאן ואתם פונים אחרי היריד הזה להוצאות לאור או לחברות הפצה או לסוכנים ספרותיים או לאנשים שעוסקים בתחום הזה ויכולים לקדם אתכם באופן כללי במהלך השנה, בעצם האפשרות הזאת היא מצטמצמת לכדי 0%, כיוון שכל העסקאות וכל ההחלטות וכל התוכניות נעשות אחרי שבעצם אותם גופים נמצאים כאן 5 ימים ופוגשים את כל האנשים שהם תכננו במהלך השנה לפגוש, ובעצם ככה הם מייצרים את התוכנית השנתית שלהם. אחרי היריד הזה מה שקורה זה נעשה תהליך של סינון ומיון של כל הלידים שנוצרו במהלך ה5 ימים האלו, ואחריו נבנית תוכנית, פשוט תוכנית מסודרת של כל הגופים וכל ההוצאות לאור כאן, שבתוכנית הזאת הם מגלים מי הם הספרים שאיתם הם רוצים לצאת השנה או בשנה הבאה, תלוי בגודל של ההוצאה, ובעצם הם סוגרים את התוכנית לשנה או השנתיים הקרובות. במקרים קיצוניים אנחנו מדברים גם על 5 שנים קדימה, לדוגמה מפגישה שהייתה לי עם אחד האנשים שמרכזים את הזיכיונות של דיסני באירופה, הוא דיבר איתי על הסכם של עוד 5 שנים מהיום, ובסדרי גודל אלו אתם צריכים לקבל החלטה בעסק שלכם האם אתם רוצים לעבוד עם חברות גדולות מאוד ופשוט לתת להם אפשרות לעכב אתכם 5 שנים קדימה, כי בסופו של דבר כדי להיכנס להסכם מהסוג הזה אתם צריכים לתת בלעדיות לאותה חברה שאתם עובדים מולה או שאתם רוצים לעבוד מולה, ומצד שני אין לכם את הערובה שהם באמת יחליטו לקחת את ההסכם הזה ולקדם אותו. ולכן ביחד עם הגדילה נוצרים אתגרים חדשים, נוצרות החלטות חדשות שצריך לקדם, ולמעשה זאת ההזדמנות שלכם להגיע ולפגוש את הגופים הרלוונטיים. דבר נוסף שאתם יכולים לעשות בעצם בירידים האלו זה לראות את כל הדברים החדשים שיש, את הדברים שהם ברמת הטכנולוגיה החדשה ביותר בתחום, את הספרים החדשים, לקבל פה הרבה מאוד רעיונות על איזה ספרים מצליחים, איזה ספרים הולכים, מה הנושאים שהחברות האלה מתעניינות בהם, לקבל אינדיקציה אם הספר שלכם טוב, אחרי שאתם יכולים להיפגש כאן עם עשרות ואפילו מאות של אנשים שבתחום, אתם תקבלו הרבה מאוד אינדיקציה למה שאתם עושים, תוכלו לשפר את המוצר שלכם, לשפר את ההחלטות שקיבלתם עד עכשיו, לדייק את התהליכים שאתם נמצאים בהם, ובעצם להגיע לתוצאות אחרות לגמרי. אני יכול לספר לכם שבמהלך שנים בניתי לעצמי מערך הפצה שמורכב מעשרות אלפי נקודות מחירה, והשבוע הייתה לי כאן פגישה עם הוצאה לאור סינית, שכמות החנויות שהם עובדים בה היא למעלה מ-60 אלף נקודות מחירה. 60 אלף נקודות מחירה מתנקזות ומתרכזות בעסקה אחת שאם אני אכנס אליה
יכולה להוביל אותי לחשיפה למיליארדי או למיליוני אנשים, וזה בעצם הקפיצה המטאורית שאפשר לעשות כאן רק בעזרת פגישה אחת, שלא לדבר על מאות האנשים שפגשתי במהלך הדרך מכל מיני מקומות בעולם, אם זה מווייטנאם שרק שם יש באזור ה-90 מיליון איש, וכל פגישה, כל פגישה נוספת מוסיפה לכם עשרות מיליוני אנשים, פוטנציאל באמת אינסופי להתקדם ולהתפתח. זה לא אומר שכל העסקאות וכל הפגישות שהיו לי הצליחו, ממש לא. זה רק אומר שהמקום כדי להצליח בו הוא נמצא כאן, ואם אתם לא כאן אז אתם יכולים להגיד ב-100% כמעט שיהיה לכם מאוד מאוד קשה לעשות את הפריצת דרך בתחום שלכם. בכל אופן, זה רק אחד מהסרטונים שאני עושה על היריד הזה. אני מזמין אתכם להגיע לנבחרת מאוד מיוחדת, בין אם זה ליריד הספרים בגרמניה או לירידי ספרים אחרים בינלאומיים שאני נוסע אליהם בעולם, ואני מזמין אתכם לקחת חלק בנבחרת הזאת, לעמוד של הנבחרות הקרובות במהלך השנה, לייעוץ עסקי ובכלל לפריצות דרך בחיים שתוכלו לעשות בעזרתי, בין אם זה לחסוך עשרות אלפי שקלים על תהליכי הוצאה לאור, בין אם זה ייעוץ עסקי שיוכל לעזור לכם לפרוץ דרך ולהצליח בחיים ובעסקים. אתם מוזמנים להסתכל בתחתית הסרטון, תעשו לייק לסרטון, שתפו אותו עם אנשים רלוונטיים, וכמובן צרו קשר במידה ויש משהו שאני יכול לעזור לכם, או אם אתם רוצים להצטרף לאחת הנבחרות שלי, ואולי אני אסע ביחד לירידים הבאים. אז מאחל לכם המון הצלחה, ואנחנו נתראה בסרטון או ביריד הבא. להתראות בינתיים.